ויחולו השמיים והארץ כל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. איזה זכות שאנחנו מעידים, אנחנו העדים בעולם על הדבר הגדול הזה. שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. דיברנו ברוך השם על הדלקת נרות שבת, והיום נדבר על קידוש של שבת. נתחיל בכמה הלכות שקשורות לקידוש תוך הספר מאורות השבת. מצווה מן המובחר לבחור יין טוב לקידוש, דהיינו יין שאין בו קמחים ונקודות לבנות כאלה, יש לראות שלא יהיה היין מקולקל. מצווה לכתחילה לחזר אחר יין אדום לקידוש, אך אם אין לו יין אדום, או שהיין האדום אינו משובח כמו היין הלבן, מותר לכתחילה לקדש על היין הלבן. מצווה מן המובחר שיהיה יין, יין, זאת אומרת שעברו עליו לפחות 40 יום. בכל אופן גם מיץ ענבים מותר לקדש עליו, ומי שקשה לו לשתות רק יין, אז שיערבב קצת וקצת, אבל בכל אופן עדיף יין ממש. בקידוש של ליל שבת, קודם שמברך בורא פרי הגפן על היין, אומר, ויחולו השמיים והארץ, זה הנוסח של הקידוש שאנחנו נדבר על זה היום. אמירת פסוקים אלו היא הגדת עדות, שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו בשישה ימים ושבת מכל מלאכתו ביום השביעי, ואמירת עדות זו מחפרת על כל האבונות. הידעתם? אנחנו עדים, ומי שמעיד על דבר כזה גדול, כמו בריאת השמיים והארץ, מחפרים לו על כל ההבנות. אמרו חז"ל, כל המתפלל ואומר ויחולו בליל שבת, מעלה עליו הכתוב כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כמובן אנחנו לא למדנו את כל ההלכות של הקידוש, זה רק ככה שנזכור שיש בעולם הלכה. רבי נחמן אמר שלימוד הלכה זה תיקון גדול לנפש, כמובן הקיום של זה זה תיקון גדול לא פחות. עכשיו נדבר קצת על העניין של הקידוש שעושים בשבת. האדם הראשון נברא ביום שישי וחטא ביום שישי. אתם יודעים בוודאי שאדם הראשון חטא באכילת עץ הדעת. חז"ל אומרים במסכת ברכות, עץ הדעת גפן היה. המדרש אומר, סחטה ענבים ונתנה לו. ואנחנו יודעים שהתורה נותנת שם לעץ הדעת, עץ הדעת טוב ורע. מה זה עץ הדעת טוב ורע? שהטוב והרע מעורבבים בתוך הדבר הזה. וזה בדיוק מה שחז"ל מדברים ומתארים לגבי היין, שביין יש בו טוב ורע. חז"ל כותבים במסכת יומא, זכה נעשה ראש, לא זכה נעשה רש. אדם ששותה יין, אם הוא זכה, אם הוא מזוכח, אם הוא אדם טהור, אז יכול להיות שהיין הזה גורם לו נעשה ראש, הוא זוכה לדעת צלולה. אם הוא לא זכה, אם הוא לא אדם נקי, אז אדרבה, היין הזה פוגע בו. נעשה רש, נעשה עני ודל. זכה, מסמכו. לא זכה, משממו. התערובת הזאת של טוב ורע, התערובת הזאת של עץ הדעת, נקראת בכתבי המקובלים קליפת נוגה. נוגה זה תערובת של אור וחושך, ואחת הקליפות, אולי הקליפה הכי חזקה, כלומר כוח השלילי הכי חזק שקיים בעולם, שאיתו אנחנו צריכים להתמודד, זה נקרא קליפת נוגה. כלומר אותם דברים שהטוב והרע מעורבבים בהם. כל אחד יודע שמה שברור לו שזה טוב, אז נכון שלפעמים אדם קשה לו, אבל הוא יודע שזה טוב, אז הוא מתאמץ להגיע לזה, מתאמץ לעשות את זה. ומה שברור לו בלי ספק שזה רע, הוא משתדל, הוא
עושה מאמץ להתרחק מזה, ואם הוא נופל לזה, אז הוא משתדל להתרחק מזה ולהתחיל התחלה חדשה. יחסית, ההתמודדות עם הטוב הגמור והרע הגמור היא לא כל כך קשה, כמו ההתמודדות עם טוב ורע שמעורבבים. שאדם לא יודע, יש לו ספק, מצד אחד זה ככה, מצד שני זה ככה. ורוב הדברים בחיים שלנו הם קשורים לעניין הזה, שהם מעורבבים. החיים שלנו מלאים בספקות. ואחד הדברים שמדגימים את העניין הזה, את התערובת, טוב ורע, זה היין. כשאדם שותה את היין, אז יכול בהחלט לקחת אותו לרע. בוא נראה בתוך תחום האוכל מה זה נקרא טוב, מה זה נקרא רע ומה זה נקרא נוגה. המקור של המושג נוגה וכל המושג של הקליפות, של כוחות התומה שיש בעולם, מופיע בספר יחזקאל. יחזקאל מתאר איזשהו מחזה, איזשהו חיזיון רוחני שהוא רואה, או איזה מעשה מרכבה, והוא רואה איזה כוח שיש בעולם, וסביב הכוח הזה הוא רואה כמה וכמה כוחות שפועלים, ענן גדול, אש מתלקחת, רוח שערה ונוגה. ארבעה כוחות שליליים שפועלים בעולם, שלושה מהם נקראים קליפות הטמאות לגמרי, ענן גדול, רוח שערה ואש מתלקחת, ואחד מהם נוגה, מעורבב. בלי להיכנס לכל הפירוט של איך הדבר הזה עובד, אבל בוא ניקח בתחום האוכל. בכל תחום בעולם אנחנו יכולים לראות איך מופיעים כוחות רוחניים. כאשר התורה אומרת, למשל, שיש דברים שאסור ליהודי לאכול, הפירוש הוא שהדברים הללו, הכוח ששולט בהם הוא כוח שלילי, ואם אדם יכניס את זה לתוך גופו, אז הכוח השלילי הזה יתחיל לפעול בו. אבל יש דברים שהם מצווה לאכול אותם, מצווה לאכול בשבת, אנחנו נדבר על זה כשנגיע לסעודת שבת. כשאדם אוכל בשבת, שזה אכילה של מצווה, ושהוא אוכל דבר שמותר לו לאכול מבחינה הלכתית, זה גם כשר וזה גם אכילה של מצווה, האכילה הזאת עצמה מקדשת אותו, האכילה הזאת עצמה היא קדושה. אבל מה קורה כשאדם אוכל סתם איזשהו דבר שזה כשר, זה לא אסור וזה לא מצווה. אז יש לנו אסור, שזה מקבל את הכוח שלו משלוש קליפות טמאות, יש לנו מצווה שמקבל את הכוח שלו מהקדושה, ויש לנו מותר. מה זה מותר? מותר זה כל מה שאין לי חובה הלכתית לאכול אותו, לעשות אותו, גם אין לי איסור, זה תלוי ברצון שלי. ומה שמותר הוא מקבל את הכוח שלו מקליפת נוגה. אם אדם אוכל מצה בליל הסדר, זה משפיע עליו קדושה. אם אדם אוכל חס ושלום חזיר, זה משפיע עליו טומאה. ואם אדם אוכל ארוחת בוקר, מה זה משפיע עליו? כשרה, הכל בסדר. אז כשאדם אוכל דבר כשר, שזה לא מצווה וזה לא עבירה, זה תלוי בו, זה תלוי ברמה הרוחנית שלו, זה תלוי מה הוא עושה עם זה ואיך הוא משתמש בזה. אם הוא אוכל ארוחת בוקר, מה שהוא זקוק, מה שהוא צריך, והוא מברך והוא מתנהג בקדושה כפי שצריך, אז הדבר הזה הופך להיות קדוש. אבל אם הוא אוכל יותר ממה שהוא צריך והוא מתחיל להגזים, אז הדבר הזה הופך להיות תמה, כי נוגה מעורבב מטוב ורע ומשפיע עליו לפי ההתנהגות שלו. הדוגמה הכי טובה של אוכל שמשפיע על האדם לפי ההתנהגות שלו זה יין. כמו שאנחנו יודעים את המשפט המפורסם, נכנס יין, יצא סוד. היין מגלה מה יש באדם, היין של עצמו הוא מעורבב. אז אם באדם יש חלקים טהורים, הוא יכול להעצים אותם. אם יש בו חלקים טמאים, הוא יכול להעצים אותם. בגלל שזה כל כך מסוכן להתעסק עם דבר שמערבב את המוח שלנו, אנחנו גם ככה מעורבבים ולא יודעים כלום מהחיים שלנו, אז לכן חז"ל אמרו שצריך להתרחק משכרות, צריך להתרחק משתייה. וגם רבנו כותב את זה בליקוטי מוהר"ן, תורה כ"ו בחלק ב', הוא כותב, צריך להרחיק משכרות ולדקדק שלא לשתות יותר מיכולתו, כדי שלא יבוא לידי שכרות. ודע שעל ידי שכרות שוכחים כל המצוות והזהרות שציווה משה רבנו עליו השלום. כשאנחנו מסתכלים בחטאים שחטאו, החטאים המשמעותיים שחטאו במשך הדורות,
אנחנו רואים שכולם קשורים לעניין הזה של יין. אדם הראשון מתחיל, אמרנו, עץ הדעת עוברה, גפן, יין. כאשר העולם נחרב במבול, נוח התחיל לתקן את העולם, הדבר הראשון שהוא עשה, אומר המדרש, ויחל נוח איש האדמה והייתה קרם, הדבר הראשון שהוא עשה הוא נטע קרם, וישת מן היין וישקר והתגל בתוך אוהלו. והזוהר אומר שנוח הייתה לו זמורה מעץ הדעת. ועוד פעם התחיל את העולם, שוב עם העניין של קליפת נוגה, בזה נגרם קלקול גדול. גם כשהמרגלים הוציאו דיבה על ארץ ישראל, ובתשעה באב הם חזרו ואמרו שהארץ הזאת היא לא מתאימה, ויש פה דברים שאי אפשר לעמוד בהם וכו', גם הם טעו בעניין הזה. כשהמרגלים נכנסו לארץ ישראל, התורה אומרת, והימים ימי ביקורי ענבים. וכשהם הביאו משהו מארץ ישראל להראות את גנותה חס ושלום, הם גם כן הביאו אשכול ענבי. אז המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, בית גדול היה לי ולא החרבתיו אלא מפני היין. חז"ל אומרים שאם אדם הראשון היה מחכה עד לכניסת שבת, ואז היה שותה ומקדש על היין, הוא לא היה נכשל, הוא לא היה מושפל. אנחנו יודעים שבשבת קורה משהו בכל המציאות, המציאות משתנה. ואחד הדברים שהמציאות משתנה, שכל העולמות מתעלים, כל דבר עולה בדרגה, ולכן מה ששלילי לגמרי זה לא עוזר לו שהוא עולה בדרגה, הוא נשאר שלילי. אבל מה שמעורבב טוב ורע, אז הטוב שבו עולה דרגה, והרע שלו נופל. זאת אומרת, השבת היא פוגעת באופן ישיר בקליפת נוגה, בקליפה של הבלבול. ולכן, מה שהיה אסור לנו, מה שהיה עם ספק, מה שהיה לא ברור בימות החול, כמו אכילה, אכילה של דבר כשר, בשבת זה הופך למצווה. אם אדם ביום חול יאכל רק לשם התאבון, אז זה יכול להזיק לו מבחינה רוחנית. ואילו בשבת, המצווה זה לאכול לשם התאבון. איך זה יכול להיות? דבר שהזיק לי עד עכשיו פתאום לא יזיק לי. כי עכשיו משהו קורה במציאות, ואותו דבר שהיה מורבב, מותר ואסור, עכשיו הוא מתעלה ומשתנה. וזה מה שאנחנו עושים כשאנחנו עושים קידוש בערב שבת. אנחנו נכנסת השבת, אנחנו לוקחים דבר שהוא הדבר הכי ברור של תערובת טוב ורע, ואנחנו מקדשים את השבת. אנחנו עושים קידוש דווקא על היין. באופן הזה אנחנו עוסקים בתיקון של חטא אדם הראשון וחטאי כל הדורות שהסתבכו ונפלו לרע שבנוגה. מה זה נקרא ליפול לרע שבנוגה? הדבר הכי קשה לסבול כשאנחנו מסתכלים על עצמנו וכשמסתכלים על אחרים, זה כמו שאומר הנביא, אוי האומרים לטוב רע ולרע טוב, שמים מר למתוק ומתור מתוק למר, חושך לאור ואור לחושך. הדבר הכי מרגיז, הדבר הכי מקומם, שאתה רואה שמישהו עושה איזה עוול והוא אומר שהוא עושה את הדבר הכי טוב, הכי חיובי, שמשתמשים במילים צדק, שלום, יושר בשביל לעשות עוולות. וזה היום מקובל אצל כל ראשי הממשלות, עד החיילים הכי פשוטים. כל אחד שרוצה לעשות איזה משהו עקום, ברגע שהוא מסביר שהוא עושה דבר ישר, הכל בסדר. אבל זה לא רק מה שעושים לנו, גם אנחנו עושים את זה. גם לנו יש בראש איזה משהו עקום, שמכשיר כל הזמן את המעשים שלנו. כל מעשה שאדם עושה, הוא מסביר לעצמו שזה המעשה הכי נאצל שהוא עושה. אם מישהו אחר היה עושה את אותו דבר, הוא כבר היה יוצא עליו, הוא כבר היה מתרעם על זה, הוא כבר היה מסביר כמה שזה טעות. אז אדם רואה את הנגעים של השני, ולא רואה את הנגעים של עצמו. אז הם אומרים, כל הנגעים אדם רואה, חוץ מנגעי עצמו. הכל מעורבב אצלנו. אנחנו כל הזמן שואלים, מה טוב ומה רע? אנחנו רואים את הטוב שבתוך הרע ואת הרע שבתוך הטוב. אנחנו מתבלבלים כל הזמן. מה נכון לעשות? הדבר הזה הוא נקרא קליפת נוגה. אנחנו רואים שיעקב אבינו נלחם עם לבן, לבן הארמי, שחזל אומרים שלבן הארמי היה המאסטר של קליפת נוגה.
היה האדם, ברבה, היה האדם הכי גרוע בעניין הזה של קליפת נוגה, שהוא היה רמאי גדול, הוא עשה הרבה עוולות, וכל עוולה שהוא עשה, הוא הראה איך זה חוקי ואיך זה מוצדק, ועד רבה עשו לא עוולות. ומי שקורא את כל הסיפורים של לבן, רואה שזה באמת דבר שמקומם, עד כמה הוא יכול. ובאמת תראו איזה שם יפה יש לו. מה יותר רוחני, מה יותר מתוק, מה יותר נאצל ומוסרי מאשר לבן. אז יש לו שם יפה, יש לו שם רוחני, אבל באמת לבן, אומרים חז"ל, זה אותיות נבל, והארמי זה אותיות הרמאי. זה נשמע מאוד יפה, זה נשמע מאוד חגיגי, וכל מה שהוא אומר, תקראו את הסיפורים שלו, מסביר למה ולמה, מה עשיתי, הכל בסדר, לא חשבתי, לא הבנתי, לא ידעתי, לא, אתה לא הבנת אותי וכן הלאה, עוד ועוד הסברים ורמאויות. אבל בעצם זה הכל שקר. מאיפה הדבר הזה בא לעולם? אמרנו מעץ הדעת טוב ורע, והדוגמה הכי טובה לזה, שאדם שותה יין, הוא מתחיל להתבלבל. הוא כבר לא יודע, אז אמרנו, גם ככה אנחנו מבולבלים. אבל כשאדם שותה יין, הוא מתחיל להתבלבל עוד יותר. בשבת קורה משהו לכוח של הבלבול, לכוח הדמיון. הכוח של הבלבול נתהר, הכוח של הבלבול מתעלה. זאת אומרת, לפחות ברמת העיקרון, אנחנו אמורים בשבת להיות הרבה פחות מבולבלים, הרבה יותר צלולים. איך אנחנו מתחילים את השבת? אנחנו מתחילים את השבת עם שתיית יין. אנחנו מתחילים את השבת עם פעולה שאומרת, אני כבר לא מפחד מהבלבול, אני הולך להתבלבל. איך אתה הולך להתבלבל? כי עכשיו יש כוח כזה גדול ששום דבר לא יכול לבלבל אותי. כמובן שאם אדם עושה את זה בקדושה, הוא יכול לחוש את זה, ואם אדם עושה את זה סתם, הוא לא ירגיש את זה. איך נוצר יין? דיברנו על הנרות, אבל לא דיברנו על איך מדליקים, איזה חומר מדליקים אותם. דיברנו על היין, אבל לא דיברנו מאיפה זה יוצא. הוא דבר מעניין שגם ביין וגם בנרות, כשמדליקים נרות בשמן זית, שזה דבר מובחר, וכשעושים קידוש על יין, בשני המקרים, החומר גלם שממנו עושים את השמן או את היין, הוא מתחיל בדבר לא דומה למה שיוצא ממנו. הזית, הוא לא אפשר להדליק זיתים. צריך לקטוש אותו, ואז יוצא ממנו משהו חדש. זאת אומרת, יש איזה משהו שגלום בתוכו, ועכשיו הוא מתגלה. מתוך הזית יוצא שמן זית, אותו דבר הענב. אם אוכלים ענבים, אז זה לא משפיע כמו יין. אבל כאשר דורכים אותם ונותנים להם לצוס, נותנים להם להפוך ליין 40 יום, אז הדבר הזה מתחיל להשפיע עלינו. זאת אומרת, יש מציאות פנימית ויש מציאות חיצונית. כאשר מסתכלים על זית, כאשר מסתכלים על ענב, לא רואים מה יש כאן בפנים. כאשר מסתכלים עלינו, לא רואים מה יש בפנים. אם אדם משתמש בכוחות האלה, מדליק את הנר של שבת, שותה את היין של שבת, הקידוש והנר שאיתם אנחנו מתחילים את השבת, שניהם יש בהם את אותה אמירה. יש פה משהו פנימי שצריך לגלות אותו. רבי נתן אומר שאדם שותה יין בשבת, בשבת ויום טוב נדחה זוהמת הנחש. כלומר, אותו יין שבימות החול מגדיל במוח את הדמיונות של ההבל ומסלף את תפיסת המציאות, הוא בשבת נכנס למקום אחר. כשאדם שותה יין, אמרנו, נכנס יין יצא סוד, כשאדם שותה יין והוא עצמו לא מבורר, הוא עצמו לא טהור, הוא לא זכה, נעשה ראש, אז איפה היין נכנס? נכנס לבלבול ומגדיל אותו. לכן אנחנו לא צריכים להשתקר ולא צריכים לשתות משקאות משקרים בימות החול. אבל בשבת, בגלל שקורה משהו בעולם, אומר רבי נתן, ואז המדמה מבורר ומתוקן, ואז היין בקדושה בבחינת יין המשמח. בשבת היין נכנס ופועל בתוך המציאות הפנימית, לא להעצים את הדמיון, אלא לשבור את הדמיון. זה קצת דומה למצווה שיש לנו, שהיא מצווה מאוד קיצונית, בפורים.
להשתכר ביין. שם זה מאוד קיצוני, כי אומרים לך ללכת עם זה עד הסוף. מה הרעיון שם? אותו רעיון. ופורים מאיר אור כזה של בהירות, של התגלות, שאנחנו נכנסים כאילו לתוך הבלבול ומוצאים שם את הבהירות. אם אדם מוצא בהירות בתחומים מסוימים בחיים שלו, זה יפה. אבל מה עם כל הסימני שאלה? כשאני מצליח להיכנס לתוך הסימני שאלה ולמצוא שם בהירות, אז הבהירות היא הרבה יותר גדולה. זה מה שאנחנו עושים עם שתיית היין של שבת. אז המברא, המדמה, מבורר ומתוקן. ואז היין בקדושה בבחינת יין המשמח. הוא מגדיל לי את המוח, הוא מגדיל לי את הבהירות, והוא לא מגדיל לי את הדמיונות. אותו כוח, אותו חומר שפועל עליי בצורה מסוימת בימות החול, פועל עליי בצורה אחרת, בצורה הפוכה בשבת. תראו איזה דבר מדהים, שחזל אומרים שאם, כמו שראינו קודם, שאם אדם הראשון לא היה שותה, לא היה אוכל מעץ הדעת, והיה רק מחכה, אז הכל היה עולה, הסבלנות שלו הייתה משתלמת, ואם הוא היה עושה קידוש, אם היה שותה מהיין, כששבת הייתה נכנסת, זה היה מרים אותו ומרומם אותו, זה היה מקדש אותו, אבל הוא לא חיכה. הוא רצה את זה מיד. אז בעצם מונח כאן שבתוך הקידוש יש עניין של המתנה. ומה זה קידוש? אנחנו מקדשים את השבת. אנחנו רוצים לחוש את האיכות המיוחדת של שבת. כל קדושה שאדם רוצה להשיג, הוא יכול להשיג אותה רק על ידי המתנה. תחכה, תעשה את זה בזמן הנכון. אתה רוצה לקבל מוח, אתה רוצה לקבל התרוממות המוח, אז אל תתפוס ראש בימות החול. בשבת תוכל לקבל את הכוח הזה בקדושה. כמובן גם זה עם גבול. אומר רבי נתן, ואז נמשך על ידי היין, שהוא בחינת מדמה, בחינת אמונה שלמה. מה קורה במוח על ידי מצוות קידוש? אדם מקבל אמונה, שזה עיקר המשכת קדושת שבת ויום טוב. יש משהו שקורה בשבת ובחג, אבל המשהו הזה קורה, הוא כאילו יורד מלמעלה, ואני צריך לבוא אליו מלמטה כדי לקבל אותו. השבת היא קדושה. אם אני לא מקדש אותה מצידי, אני לא מרגיש את זה, אני לא חווה את זה. אני צריך למשוך על עצמי את הקדושה הזאת. ועיקר קדושת השבת, עיקר העניין של השבת, זוהי האמונה שיש בורא לעולם, שיצר את הכל יש מאין, והוא חוזר ובורא את כל העולם כל רגע מחדש. זה מה שאנחנו אומרים בקידוש. מה אנחנו אומרים? אנחנו עושים עדות, אנחנו מעידים, אנחנו באים ואומרים, התפילה, המילים של הקידוש זה לא תפילה, זה עדות. הרי אנו עומדים ומעידים, שמה? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, ובשבת קרה משהו אחר, הוא לא עסק במעשה הבריאה, שבת זה יום קדוש, ואנחנו מודיעים את זה לעצמנו, לבני המשפחה שלנו, לכל העולם. זאת אומרת, אנחנו מאמינים שהעולם נברא על ידי הבורא, ומגלים את זה, וכל רגע הוא בורא את זה, והוא שליט בו. אומר רבי נתן, כי שבת הוא בחינת אמונה בחידוש העולם, שזהו עיקר הקידוש שאומרים ויחולו, תכף נסביר את המילים של הקידוש, שמעידים שהשם יתברך ברא את העולם בששת ימי מעשה ושבת בשבת. יש נקודת התחלה לעולם, יש נקודת סוף לעולם, מי שברא את העולם זה הקדוש ברוך הוא, זה לא נהיה ממילא. הקידוש שאנחנו עושים, אנחנו מגלים את האמונה שלנו. וזה בחינת קידוש על היין בשבת, ונלמד מפסוק זכור את יום השבת לקדשו. זכרו על היין, כי עיקר הקידוש הוא להמשיך קדושת שבת על עצמו, כדי לקדש את כל הניצוצות והנפשות שנתבררו בימי החול, שעולים בכניסת שבת, ואתה ממשיכים עליהם קדושה על ידי הקידוש. ואז דווקא על ידי היין שמקדשים עליו, וממשיכים קדושה על כל הניצוצות שעולים.
כי עיקר עלייתם את הקדושה על ידי שמחה. יין הוא משמח, אמרנו זכה משמחו. המעשים שאנחנו עושים, המחשבות שאנחנו חושבים, הרגשות שלנו, הדיבורים שלנו, כל מה שעשינו בכל ימות השבוע, אנחנו עושים מעשים, אנחנו יוצרים כוחות רוחניים, אנחנו בוראים מלאכים, אנחנו בוראים ישויות שמלוות אותנו ויש להם כוח להשפיע על כל העולם. הבעיה שכל מה שאנחנו עושים כל השבוע זה מלווה בבלבול. מי שלא שם לב, הכל מבולבל. מה אני עושה? למה אני עושה? אני עושה דבר אחד, חושב על הדבר השני, אני רץ מפה, אני רץ לשם. ובגלל שהכל מבולבל, אז אין לזה כוח לעלות. זה לא עולה, זה לא פורץ, זה לא משנה את המציאות שלי. אני עושה דברים, אבל אני לא זוכר מה עשיתי, למה חשבתי. אני רץ ואני צריך לעשות כל מיני דברים. בשבת הכל עוצר, אנחנו מתחילים את הכל עם קידוש, והקידוש הזה משמח אותנו, יין המשמח, בשבת זכה משמחו, באופן אוטומטי, בגלל שזה יין של שבת, בגלל שעכשיו מתגלה אור של שבת בעולם, ואני עושה קידוש ואני אומר שאני מאמין בקדושה של שבת, זה מספיק כדי לגרום לדבר הזה לשמח אותי. ואז מה קורה עם השמחה הזאת? אומר רבי נתן, כל מה שעשיתי, כל הדברים הטובים, כל המחשבות, כל הרצונות, כל הדיבורים, כל המעשים הטובים, עכשיו כשאני שמח, הם יכולים לעלות, הם יכולים להצטרף, הם יכולים להיכנס לכספת שלי. עד עכשיו הם התברברו פה בשטח, הם לא היו מושלמים, היה חסר להם הכתר, היה חסר להם השמחה. עכשיו אני סוגר קופה, עכשיו אני סוגר את השבוע, הכל עולה. וכשהכל עולה, הפירוש הזה עולה דרכי. אני אמור להרגיש בשבת את הסיכום הרוחני של כל המעשים שלי, של כל הרצונות הטובים שלי, בעוצמה אחת שהכל מתקבץ לרגע אחד ומתחיל לעלות ומתחיל לרומם אותי. כל זה קורה, אומר רבי נתן, בקידוש. עיקר הקידוש הוא להמשיך קדושת שבת על עצמו. כל המעשים שלי, כל מה שאני, כל מי שקשור אליי, כל מה שאנחנו עושים, רוב הזמן אנחנו עושים כי צריך לעשות. אנחנו רצים מעניין לעניין, אבל אנחנו שוכחים בשביל מה אנחנו עושים את זה. רוב הזמן כשאנחנו עושים משהו, אנחנו עושים את זה מתוך הרגל, מתוך חובה, כי ככה אני צריך לעשות. אני לא זוכר בשביל מה אני עושה את זה. כשבן אדם קם בבוקר, הולך לעבודה, הוא לא חושב בשביל מה אני חי ואיך העבודה שלי תביא אותי לאיזושהי מטרה. כשאדם מדבר עם הבן זוג שלו, הוא לא חושב באותו רגע בשביל מה התחתנתי ולאן יוביל אותי החיבור הזה. כשבן אדם מגדל ילדים, הוא לא אומר לעצמו כל רגע שהוא מסתכל על הילד שלו, איזה נשמה אני מגדל ואיזה זכות יש לי שברבות הימים יהיה פה איזה אדם ש... שמה שאני יוצר לו עכשיו זה הזיכרונות ילדות שלו וזה יוביל אותו קדימה. הוא לא אומר את זה, הוא לא חושב על זה. הוא עושה, הוא שולח את הילדים לבית ספר, והוא עושה אוכל, והוא רץ לעבודה, והוא אומר, טוב, מה נשמע, מה צריך לעשות, מה צריך לקנות, מה צריך... הוא כל הזמן בעשייה, אפילו אם הוא לומד, אפילו אם הוא עושה מצוות, הוא עושה אותם כחלק מחובה שמוטלת עליו, ועכשיו זה, ועכשיו זה, ועכשיו זה. אבל מעטים הרגעים בימי החול שהוא אומר, רגע, אבל למה כל זה? בשביל מה? לאן זה הולך? מה המטרה? לאן זה שואף? אנחנו מבינים שכל מה שאדם עושה זה שואף לעולם הבא. העולם הבא זה לא יום אחד נהיה בעולם אחר. העולם הבא הוא כאן ועכשיו. ולכן קוראים לו העולם הבא ולא העולם שיבוא. ככה מסביר הרמ"ק, רבי משה קורדוברו. זה לא עולם עתידי שיום אחד אני אגיע לשם. זה עולם שקיים גם עכשיו. אני מקווה שיום אחד אני אגיע לשם. יש לי אפשרות לבקר בו. והאפשרות הזאת יש בה כמה תחנות. התחנה העיקרית של האפשרות הזאת זה שבת. שבת זה חדר אימונים, אימוני כושר לקראת העולם הבא. איך אני יכול להרגיש שיש עולם אחר, שיש מציאות אחרת?
אני פשוט קוטע, מפסיק את כל המציאות המוכרת. אנחנו נדבר על זה עוד בהמשך, איך זה בדיוק עובד. אני מתלבש אחרת, אני מדבר אחרת, אני אוכל אחרת, אני רוב הפעולות שאני עושה בימי החול, שהעניין שלהם זה שינוי ויצירה והתקדמות ורכישה, אני לא עושה את זה. אני עומד מהצד, ואז יש לי הזדמנות להגיד, רגע, אז למה כל זה? לאן זה הולך? זה הולך לאנשהו. וכל מה שעשיתי כל ימות החול, כל שבוע, לאן הם הולכים? לשבת. בשבת פתאום הכל עוצר, ורגע, שיניתי את המציאות. איזה חיים אלה אם אדם ממשיך גם ביום שבת לעשות אותו דבר, ועוד פעם אותו דבר. אז הוא הלך לים, אז הוא קצת בילה, אבל גם בימות החול אני מבלה. זה עניין של לבלות, זה עניין של לעצור את הכל ולהיכנס למימד אחר. לאן הכל הולך? בשביל מה אני קם בבוקר? בשביל מה אני הולך לעבודה? בשביל מה התחתנתי? בשביל מה אני לומד? בשביל מה אני מגדל ילדים? בשביל מה אני סובל? בשביל מה אני שמח? בשביל מה? אומר רבי נתן, ברגע של הקידוש, אדם לוקח כוס יין ואומר, אני מאמין שהעולם הוא סופי. יש לו התחלה וסוף. זה לא עוד ועוד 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 יום בלי טעם וריח לפני מיליון שנה ועוד מיליון שנה, לא. החיים שלי יש להם התחלה וסוף. כל העולם כולו יש לו התחלה וסוף. הכל הולך לאיזושהי מטרה. ועכשיו, כל הניצוצות וכל הנפשות, כל הדברים הטובים שעשיתי ואספתי כוחות רוחניים לקראת השבת הגדולה, עכשיו אני נותן להם את הכתר שלהם. עכשיו אני אומר להם, בעצם אתם קדושים. בעצם לקום בבוקר זה קדוש. בעצם ללכת לעבודה זה קדוש. בעצם להתחתן זה קדוש. לגדל ילדים זה קדוש. לסבול זה קדוש. לשמוח זה קדוש. למה? כי זה הולך לאנשהו. אני לא סתם מכונה שעובדת. בסוף קורה משהו. והנה עכשיו אני בפרומו של הדבר הזה. לקראת שבת לכו ונלכה. עכשיו זה מגיע בקטן, בסוף זה יגיע בגדול. עכשיו אני נזכר. הנה הכל מסתדר בלעדיי, איזה יופי. חשבתי שהעולם לא מסתדר בלעדיי. חשבתי שאני חייב כל הזמן לרוץ כמו איזה עכבר מורעל. הכל בסדר, הגעתי לרגע הזה, קידוש. יש קדושה. הכל הולך לקראת קדושה. קדושה זה רוממות, מעל המציאות הרגילה. המציאות הרגילה זה רק הכנה לקראת משהו. כמו שאדם מתחתן, פוגש את הבן זוג שלו, הוא כל כך שמח. ברגע שמתחילים להתחתן, מה קורה? נהיה בלגן. צריך לסדר דירה, צריך לסדר רייטינג, צריך לסדר אולם, צריך לסדר תזמורת, צריך לסדר צלם, צריך שלם פה, צריך להתארגן שם. איזה כאב ראש, וכמה שמתקרבים לחתונה, עוד יותר בלגן. עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. וואי, בשביל מה כל זה? אני כבר שכחתי למה התכוונתי בכלל. מרוב בלגן. אבל כשעומדים מתחת לחופה, ואומרים, הרי את מקודשת לי, אז אני מבין שכל הבלגן הזה היה בשביל הקדושה, בשביל שיהיה פה משהו קדוש. זה רק מסביב, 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 מסביב. הנה הנקודה. אותו דבר כל החיים שלי. יש מסביב, מסביב, מסביב. הנה הנקודה. הנקודה הזאת מגיעה ברגע שאני עושה קידוש. אני מצהיר שבאמת יש סוף, והסוף הזה הוא שבת, והכל שובט, והכל עוצר, ובשביל זה אני עושה את הכל. וגם אם התחתנתי, וגם אם יש לי ילדים, וגם אם יש לי חיים טובים ומעניינים, עכשיו אני מפסיק לעשות כל הזמן. יש כאלה שמרוב שהם עושים, אז הם כבר לא יודעים איך הבן זוג שלהם נראה, או איך הילדים שלהם נראים, או מה הם חושבים. רק בחתונה של הילדים, או בבר מצווה, אומרים, רגע, מה, איך קוראים לך? מה? יש כאלה אנשים, וכל אחד יכול להיות כזה איש, בלי כוונות רעות. כי הוא כל הזמן רץ, רגע, מתי אתה מדבר איתם? מתי אתה שומע אותם? כל הזמן רץ. מתי אתה מסתכל להם בעיניים? מתי אתה אומר, היה כדאי לגדל אתכם? מתי אתה אומר, היה כדאי לחיות? מתי אתה אומר את זה? מתי אתה מרגיש את זה? מתי אתה חושב בכלל על החיים שלך? אז הקדוש ברוך הוא אמר, יש יום כזה, יום שלם, יום שלם, איזה מתנה, חזל אומרים, מתנה טובה הייתה לי בבית גנזי, שבת שמה, מתנה טובה. מתי זה מתחיל הדבר הזה? ברגע שאני אומר קידוש, כי אני עכשיו בהצהרת כוונות.
איזה מבולבל הייתי עד עכשיו. אני לוקח את החומר הכי מבלבל, יין, ואומר, שטויות, כל הבלבול הזה זה קדוש. כל הבלבולים שהתבלבלתי, לא, זה בשביל משהו אחר, זה לא המטרה לעצמה, כל הבלבולים האלה. זה בשביל קדושה, קידוש, אני עושה קידוש, אני מקדש את כל הבלגן, את כל הבלבולים. ואז אני נהיה שמח, בעזרת השם. כי עיקר עלייתם על הקדושה הוא על ידי שמחה. כשאני מבין מה אני עושה, הנה, זה הנקודה שאליה אני שואף, שהכל הבלגן ייכנס לרגע אחד מתוק, שבו אני מודיע, הכל קדוש, הכל היה כדאי, יש סוף וזה משתלם. זאת היא האמירה של הקידוש, שמתחיל את השבת. בוא נראה מה אנחנו אומרים בקידוש. אנחנו אומרים קידוש בכניסת שבת, לפני הסעודה הראשונה, עושים קידוש על היין, אחר כך עושים סעודה ראשונה, סעודת שבת ראשונה של הערב. ביום שבת עושים שוב קידוש, קידוש של יום השבת, לפני הסעודה השנייה. בוא נראה מה כתוב בקידוש בכלל. ויחול השמיים והארץ לכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. איזה זכות שאנחנו מעידים, אנחנו העדים בעולם על הדבר הגדול הזה. אחר כך אומרים, בורא פרי הגפן, מברכים על השתייה של היין, ואומרים, ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה השם מקדש השבת. אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא שנתן לנו יום של קדושה. בוא נראה, ניגע במילים האלה שאנחנו אומרים בעזרת השם, מה זה בא לומר? יום השישי ויחולו השמיים, שרמז שיש בתוך המילים הללו זה שם הוויה, יום השישי, תראו את הראשי תיבות, יום השישי ויחולו השמיים, זה שם הוויה. לרמז שהוא עושה את הכל, הוא המתחיל והוא הגומר. מה זה ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם? השמיים והארץ וכל צבאם זה כל מה שיש ביקום. אז מה זה ויחולו? ויחולו, הפירוש הפשוט, שהם הסתיימו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, וזה הסתיים ברגע שנכנסה השבת. אבל ויחולו מלשון כליה. כאשר, לכאורה, כשהקדוש ברוך הוא ברא שישה ימים, אז שישה ימים מעכשיו מתחילים, מתחיל הזמן. אז לא, עכשיו נגמר הזמן. סוף הזמן. כליה, נגמר הזמן. זאת אומרת, הזמן שיש בעולם הוא בפעימות של שישה ימים. וכל שישה ימים נגמר הזמן. אם תגידו הוא ממשיך, תכף נראה אם הוא ממשיך באמת או לא. ויחולו זה מלשון כלי. עכשיו אפשר להכיל חיות יותר גדולה. כותב שפת אמת. אומר אור החיים הקדוש, ויחולו שהשמיים והארץ וכל אשר בהם קלים ונחשפים לבוראם ביום השבת. ויחולו מלשון קלטה נפשי. תראו את הלשון של אור החיים, כי הוא תשוקה גדולה עד כלות החלק אל הכל. כל העולם, המנוע הפנימי של כל העולם, של כל היצורים בעולם, זה הרצון. הרצון של כל אחד. יש כל מיני רצונות, אבל באמת, הרצון הפנימי של כל הנבראים זה לחזור לשורש שלהם. והשורש של כולנו זה האין סוף. שמשם באנו והצטמצמנו עד שהגענו לכזה מקום מקובץ ומבולבל, שזה החיים שלנו היום. אבל זה לא מה שאנחנו באמת. וכל הזמן, כל הזמן, כל יצור וגם בני האדם, כל הזמן רוצים לחזור, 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 לחזור לנקודה המקורית של מה שאני, לצאת מהגבולות שלנו. כל מה שאנשים רוצים, ליהנות, לנסוע, לראות, לקנות, כל מה שבן אדם רוצה זה רק לבוש של רצון אחד. אני רוצה לצאת מהמיצר, לצאת מהמגבלות שלי,
להגיע למקום יותר רחב, יותר מהנה, יותר משמח, יותר פתוח. ביום שבת מתגלה הרצון הכי פנימי ועמוק של כל הנבראים, כי הוא תשוקה גדולה עד כלות החלק אל הכל. זה יום של רצון, יום של התעוררות של רצון ותשוקה רוחנית. תזכרו מה שאמרנו בפעם שעברה, שהזוהר הקדוש אומר שביום השבת דווקא על פי טבע זה היום הכי גרוע. למה? כי כוח של הכוכב שבתאי שולט ומשבית את כל המערכות הטבעיות, אז כל רצון טבעי לא מצליח ונכשל מלהגיע למיצוי שלו, ואז באמת על פי טבע זה יום של חורבן, יום של אכזבה, יום של עצב. ככה אומר הזוהר הקדוש. יום שאין סיכוי לשום רצון נמוך להתממש. אז לכן היום הזה רק דבר אחד יכול להתממש בו, זה הרצון העליון. הרצון העליון זה ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם. כולם נחשפים אל הבורא. תשוקה גדולה של כלות החלק אל הכל. מה זה ההמשך? ויחל אלוקים ביום השביעי. אז באמת הפירוש הפשוט ויחל אלוקים ביום השביעי, שגם הוא סיים את מלאכתו. אבל אומר אור החיים הקדוש, חידוש גדול, שלא רק החלק נחשף אל הכל, אלא גם הכל נחשף אל החלק. שהקדוש ברוך הוא נחשף אלינו. תראו את הלשון של אור החיים. כי האדון חשק וחפץ בעולמו. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, ואנחנו רוצים אותו. עכשיו שמזיזים הצידה את כל ההפרעות וכל הבלבולים, זה זמן לפגישה. אני מתאר לעצמי שתוך כדי שאני מדבר, הרבה אנשים שואלים את עצמם, נו באמת, איפה זה כל זה? מאוד יפה. אבל לא שמעתי, אולי שמעתי, אבל לא חוויתי. ומה אתה מדבר בכלל? אז צריך לדעת שכל מה שהצדיקים מלמדים אותנו, הם מספרים לנו מהי המציאות האמיתית. אם אנחנו נאמין בהם, אם אנחנו ניתן בהם אמון, וננסה לחבור למציאות הזאת, גם אנחנו נוכל לחוות אותה. ואז לא יהיה לנו שום ספק. כתבה לי מישהי מכתב, בחורה שבאה מבית דתי, היא אומרת, תמיד שמרתי שבת. אז מה זה שמירת שבת? יש דברים שאסור לעשות, חוץ מזה, אוכלים, ישנים, נחמד. אבל כל הדיבורים האלה, לא הבנתי אף פעם מה רוצים ממני. מה עכשיו, מעין עולם הבא? אולי זה מעין עולם הזה, שאוכלים והכל, אבל איפה העולם הבא? מה קשור עולם הבא פה? לא הבנתי מה רוצים. אז היא אמרה ככה, שהיא בתמימות אמרה, אני מאמינה שיש כזה דבר, כנראה יש איזו חסימה בתוכי, שלא מאפשרת לי לחוות את הדבר הזה. אני רוצה לחוות את זה. ואז כל פעם לפני שבת, במשך לא הרבה זמן אפילו, אולי כמה שבועות, כל פעם לפני שבת, היא הייתה מתפללת ואומרת, ריבונו של עולם, שבת, תראה מה הצדיקים אומרים, איזה התעלות, איזה רצון, איזה תשוקה רוחנית, איזה עולם הבא, איפה זה ואיפה אני? אני לא מרגישה את זה בכלל. אני דתייה, שומרת שבת, ומה לי ולשבת? אוכלים, ישנים, זהו, מה? כלום. תעשה לי חסד, תראה לי, תן לי להרגיש, תן לי לטעום את הטעם הזה שמדברים עליו. אני רוצה להרגיש את השבת. והיא אומרת שהיום באופן ממש קבוע, השבת שלה זה משהו אחר. היא לא עשתה את זה 20 שנה, עשתה את זה רק כמה שבועות בתמימות. היא רצתה לחוות את הדבר הזה, היא רצתה לחבור אל המימד הזה. היא לא אמרה שטויות, זה רק המצאות של אנשים מדומיינים. היא אמרה, אני מאמינה, בוא נראה איך זה עובד גם עליי. כמובן שיש את ההלכות של שבת, זה הכלי לקבל את זה. יש הרבה אנשים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, שמפספסים את זה בגלל מה שכתוב בקידוש. ממש בקידוש עצמו כתוב הסבר למה שאותה בחורה שאלה. קידוש של יום שבת, תכף נגיע לזה. אז מה זה ויחל אלוקים? גם הקדוש ברוך הוא מתגעגע אלינו, רוצה להיות איתנו בקשר.
אגב, אנחנו אומרים, ויברך אלוקים את יום השביעי. יש ברכה מיוחדת בשבת. נפש חדשה, חיות חדשה, התעוררות רוחנית חדשה. מי מרגיש את זה? עכשיו נראה למה זה לא כל כך הולך. נקפוץ לקידוש של יום השבת, כי אנחנו מדברים על הנושא הזה. אנחנו אומרים כך, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך, לדבר דבר. אז תתענג על השם, והרכבתיך על במתי ארץ, וחלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי השם דיבר. הנביא ישעיה אומר לנו כך, אם אתה שואל את עצמך, הרי אני שומר שבת, אז לכאורה, את העבודה הבסיסית של שבת עשיתי. למה אני לא מרגיש איזו הרגשה מיוחדת ביום הקדוש הזה שכל כך הרבה מדברים עליו? למה אני לא מרגיש שום דבר מאשר הטעם הטעים של האוכל שאשתי עשתה או שאמא שלי עשתה? למה אני לא מרגיש פה משהו אחר? צריך להתענג על השם? צריך להרגיש כמה השם הוא טעים. תאמו ראו כי טוב השם, כמה השם הוא מתוק, כמה קרבת אלוקים, זה דבר מוחשי, זה דבר משמח, כמה חיות יש בזה, כמה נחמה יש בזה. למה אני לא מרגיש את זה? אומר הנביא, אני אגיד לך איך עושים את זה, מאוד פשוט. הוא עונה על השאלה הזאת. ואנחנו אומרים את המילים האלה בקידוש של שבת. פשוט צריך לשים לב מה אומרים. אם תעשה כך וכך, אז תתענג על השם. זה מה שכתוב כאן. אם תעשה את הדברים האלה והאלה, אז תתענג על השם. איזה דברים צריך לעשות שתתענג על השם? אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג לקדוש השם מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר. אם תשיב משבת רגליך, אומרים חז"ל, מעבר לעניין הזה שאני לא מדליק אש בשבת ואני לא עושה מלאכה בשבת, שנדבר על זה בהמשך, שלא יהיה הילוכך בשבת כי הילוכך בחול. אני לא רץ לשום מקום. אם אתה רץ בשבת לא הבנת את הסרט. אין אתה רץ. לא מה, אני עכשיו כאילו התנהג כאילו שזה משהו אחר, כן? אל תרוץ. רגוע, מבסוט, לאט לאט, מה יש? זה אם תשיב משבת רגליך. הרגליים שלך לא יהיו רגליים של בן אדם של יום חול. עשות חפציך ביום קודשי, תימנע לעסוק בענייניך וחפציך. הוא לא מדבר עכשיו על להדליק אש, הוא לא מדבר עכשיו על איסורי מלאכה, הוא מדבר על דברים שהם לא איסור של תורה. אדם אומר, טוב, בוא נראה רגע, מה המצב בבורסה? מה עשיתי? זה אסור לעשות את זה בשבת? לא, בוא נלך רגע, נסתכל עכשיו על ה... ככה, מבחוץ, על הבניין שאני בונה עכשיו, אולי הקבלן לא גמר כמה דברים. זה לא קשור לשבת, זה לא מתאים לשבת. לא, אבל לא עשיתי כלום. נכון, עשית כלום, אבל עשית את חפציך, התעסקת בענייניך, וכיבדתו מעשות דרכיך, אתה מחליף את הבגדים, ממצוא חפצך, אפילו... דבר דבר, אומרים חז"ל, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. אתם מסוגלים לחשוב על עצמכם מתאמנים יום שלם לשנות את הדיבור, או רק את המעשים. לא להגיד שום דבר שמצער. סופר על הרבה צדיקים, שאפילו שחלילה נפטר להם מישהו בשבת, לא רצו לצער את הסובבים, לא דיברו על זה, או שלא גילו את זה. לא אומרים שום דבר, אתם יכולים בכלל יום בשבוע לא להגיד דבר מצער? סתם לא להגיד. יום ראשון, אתם יכולים יום ראשון להגיד את זה? שום דבר, לא רע לי, לא מר לי, לא מה יהיה עם האיראנים, ולא מה עם אולמרט, ולא מה יהיה מחר, ולא מה מצב בבנק, וכואב לי, ומר לי, ורע לי, ומה עם השכן, ומה עם המחלה, ומה עם הזה. יכולים יום אחד לא לדבר על זה? תראו איזה דבר פשוט. יום אחד, לא לדבר על זה. ולא לדבר על העסקים שלי, ולא על התוכניות שלי, ולא מה אני אעשה ביום ראשון, ולא מה אני אעשה ביום שני, ולא מה אני אעשה שנה הבאה. אין לי מה לעשות, הכל כבר פה. תראו איזה שינוי של תודעה זה. אז כשחז"ל, כשהנביאים אומרים לנו,
לנקות גם את המחשבות והדיבורים שלנו. הם אומרים לנו, תראה, אומר לנו ישעיהו, אני אומר לך מאוד פשוט, אם תעשה את זה, מעבר לאיסורי מלאכה, אם תשיב משבת רגליך וכל הדבר הזה, אז תתענג על השם. אתה תרגיש את השם. תנסה פעם אחת, שבת אחת. לא לדבר על שום דבר רע ועל שום תוכנית, ומה שאסור לעשות בשבת, גם אל תדבר על זה. אסור להדליק אש, אל תדבר על איך תאסוף קרשים ללג בעומר. אל תדבר על זה. תראה איזה יום יהיה לך, תראה איזה שבת יהיה לך, מעבר לזה שהחמין יהיה טעים. אבל אנחנו עכשיו חוזרים לחלק הראשון של הקידוש. אמרנו שיש ברכה מיוחדת בשבת, יש קדושה מיוחדת בשבת. ואחר כך אנחנו מברכים אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו. הקדוש ברוך הוא על ידי המצוות שלנו, על ידי המצוות שהוא נתן לנו, מקדש אותנו, מרומם אותנו. ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנה. נתן לנו מתנה, זיכרון למעשה בראשית. על ידי שמירת שבת אנחנו זוכרים בכלל, כמו שאמרנו, מאיפה מתחיל העולם, לאן הוא הולך. אנחנו זוכרים שיש התחלה וסוף, ותדעו, כשיש התחלה וסוף זה מאוד מקל על האדם, כי השגרה והיום יום והחולים, אחד הבלבולים הגדולים שיש לאדם זה שאין לזה סוף. יש סוף, והסוף הוא טוב, מבטיחים לך מראש סוף טוב. זיכרון למעשה בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם בשישה ימים, שבת בשבת, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחנתנו, ברוך אתה השם מקדש השבת. הקדוש ברוך הוא בעצמו מקדש את השבת. הוא עושה לנו חסד. אם אתם תקדשו אותה מלמטה על ידי הדברים שלכם, אני אקדש אותה מלמעלה. מה עוד מבטיחים לנו על ידי אם תשיב משבת רגליך? אמרנו, אז תתענג על השם, זה כבר דבר גדול. מה יש לנו עוד? והרכבתיך על במתי ארץ. מה זה הרכבתיך על במתי ארץ? אומרים חז"ל, כל המענג את השבת, נותנים לו נחלה בלי מיצרים. אמרנו שהדבר שהכי מכביד עלינו בעולם ובחיים זה שצר לנו. הזמן לוחץ אותנו, החובות לוחצות אותנו, האנשים לוחצים אותנו, החיים לוחצים אותנו, וגם האנשים שקרובים אלינו לוחצים אותנו. אז כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מיצרים, אומר רש"י, אין לה קץ. נחלה בלי קץ. איך אני יכול לקבל נחלה בלי קץ? איך זה יכול להיות? אומר המלבים, העונג שתמצא הוא עונג רוחני, נפשי ואלוקי. וזה בלי קץ. לדבר גשמי יש קץ, יש גבול. אבל לדבר רוחני אין גבול. וכשאדם מענג את השבת, מכבד את השבת, אז התורה מבטיחה לו שיהיה לו נחלה בלי מיצרים. מה זה הרכבתיך על במתי ארץ? אומר המלבים, שתתעלם מן הארציות. אתה לא שם לב, אנחנו לא שמים לב, אבל העולם החומרי מכביד עלינו, מעייף אותנו, רק אין לנו ברירה, זה העולם שאנחנו חיים בו. הפסקה, להתעלות מן הארציות. אני כבר לא בן אדם ארצי, המוח שלי, הלב שלי, החיים שלי, זה בכלל עניין אחר. אומר המצודת דוד, מה זה הרכבתיך על במתי ארץ? ותהיה ברום המעלה והממשלה. שוב, תזכרו שאנחנו מדברים פה על חוויה מאוד מאוד פנימית של שחרור מכל ענייני החומר. זה זכות מיוחדת להרגיש את זה, אבל אפשר להרגיש את זה. אנחנו נראה עוד איזה דברים עושים בשבת, למה עושים אותם בשבת. והחלתיך נחלת יעקב אביך. מה זה נחלת יעקב אבינו? מה זה הנחלה הזאת? היא נקודת אבן שתייה, מקום קודש הקודשים, אשר ממנו הושתת העולם, ולה זכה יעקב, אשר היא שורש כל העולם ומלואו. היא הנקודה הפנימית אשר מעבר לגבולות הזמן והמקום. אני אתן לך לחוות מציאות מעבר לזמן ולמקום. ותדעו לכם שכל מה שבן אדם מחפש בחיים זה את הדבר הזה. להשתחרר מהגבולות, להשתחרר מהצמצומים. גם ההנאות שאדם מחפש, גם הטיולים שהוא מחפש, גם האוכל שהוא מחפש, גם הסרטים שהוא מחפש, רוצה להרגיש משהו אחר, יותר גדול, יותר רחב מהחיים שלו. דיברנו על זה כמה פעמים.
מה כל כך מענג בלטייל בעולם ולראות דברים אחרים? אני יוצא מעצמי, אני רואה שיש דברים אחרים. כל דבר חדש שאדם רואה, דבר יפה, חדש, הוא מתענג על זה. רעיון יפה, תרבות אחרת, נוף אחר. כל הדבר הזה מרומם את הנפש. אבל יש לזה גבול. תארו לעצמכם שאדם יכול לשבת במקום אחד ולחוות את הדבר הזה עוד ועוד, את האינסופיות של היופי, את האינסופיות של החוכמה, את האינסופיות של החוויות השונות שהוא יכול בעצמו לחוש. אז זה אומר הפסוק, זה מה שאנחנו אמורים להרגיש בשבת, לחלתיך נחלת יעקב אביך. ועל ידי זה שתענג את השם, תזכה לרשת את נחלת אבותיך, היא ארץ ישראל. גם נחלת הארץ תלויה בשמירת שבת. אנחנו זקוקים לנחלת הארץ. בסוף הקידוש אנחנו אומרים, כי פי השם דיבר. מי אמר את כל זה? מי אמר את כל הדברים שאמרנו? השם, שברא את העולם, אמר את כל זה. אומר המצודה דוד, מאוד פשוט, וכיוון שהוא דיבר, הוא יקיים. הוא אמר שמי שעושה את הדבר הזה, הוא יזכה לדבר הזה. ואחר כך אנחנו אומרים, ושמרו בני ישראל את השבת. מה זה שמרו בני ישראל את השבת? ישמרו ויצפו כל ימי השבוע. איזה יום בהם תהיה יום שבת, לתקן כל צורכיהם ביום השישי. מקום אחד בתורה כתוב, זכור את יום השבת לקדשו. מקום אחר כתוב, שמור את יום השבת לקדשו. לשמור שבת, זה בשבת להישמר מהדברים שמפריעים לכל הדבר הזה שתיארנו. כל החיבור הזה למציאות אחרת שתיארנו. מה זה לזכור את יום השבת? אומרים חז"ל, זכרהו מאחד בשבת. כשיהודי קם בבוקר יום ראשון, הולך לעבודה, בדרך הוא רואה איזה מישהו שמוכר תותי, מה זה יפים? הוא אומר, אני אקנה את זה לשבת. הוא זוכר את השבת. הוא מקיים את זכירת השבת. הוא אומר, מתי תגיע כבר השבת? מתי אני אעצור את המרוץ ואני אשב עם עצמי, אני אשב עם המשפחה שלי, מתי אני אתחבר לרובד היותר פנימי? וכל דבר יפה שהוא רואה וכל דבר יפה שהוא שומע, הוא אומר, אני אכין את זה לשבת. את הטוטים האלה, את הרעיונות האלה, את הפרחים האלה. אני מכין את הכל לשבת, אני אוסף את כל המציאות שלי לקראת יום השבת. ומתי הדבר הזה עולה? כמו שאמרנו בהתחלה, כל הדבר הזה עולה ברגע שאנחנו עושים את הקידוש. אנחנו מודיעים שהעולם עצר, אנחנו נכנסים ליום אחד, ל-25 שעות, לעולם של קדושה. בעזרת השם, כשאדם עושה קידוש כל שבת, הוא מודיע שהמטרה והתכלית של החיים שלו זה קדושה, אז גם כשהוא יגיע לשבת הגדולה בערוב ימיו, אחרי שהחיים יסתיימו, הוא יוכל באמת לקבל אותה. השעה הזאת היא הכניסה לתוך השבת, אבל אחרי התפילה, עושים את התפילה, באמת היה אפשר לעשות את הקידוש מיד. יש גם קידוש בתפילה, אבל עיקר הקידוש העיקרי הוא דווקא על היין, לפני הסעודה. זה הרגע שבו זה חל, ורבי נתן מסביר למה זה יותר, כי חז"ל אמרו שצריך לקדש על היין. סיבה פשוטה, משמח. עכשיו אני רוצה את הכל לעלות עם שמחה, רק אמירה היא לא מספיקה. נעשה פעולה, גם משתמש בדבר שהוא מעורב טוב ורע, ועכשיו אני אומר, כל הבלבולים שלי הם שמחים, כל הבלבולים שלי יש בהם נקודה של קדושה. עכשיו זה עולה יותר, למרות שעשינו כבר קידוש לפני זה, בתפילה גם כן אמרנו שאנחנו מודיעים על השבת ומקבלים אותה. אבל העיקר של הקידוש זה דווקא בקידוש שעושים על היין. עכשיו אני מעלה את הכל, עכשיו אני שמח בהכל. טוב, היה מתאים להגיד עכשיו שבת שלום, אבל עכשיו יום רביעי, אז בעזרת השם שבת שלום הקרובה. שבת שלום. יצחק פוקס, מתוך אלבום בעת ההיא. Da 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 da
מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. כל המתען גיבה יזכו לאוף ממך. אחות יקרים, גם אתם יכולים לזכות להעביר את סודם הגדול של הפרטים הקטנים לליבו של כל יהודי. לב הדברים יכולים לסייע לכם בזאת. ספרים מגוונים, דיסקים, שיעורים משיעוריו של ארז משה דורון מתורתו של רבי נחמן מברסלב, מוזיקה, סיפורי צדיקים המלווים במוזיקת נשמה יהודית, קלטות שמע לילדים, סדנאות רוחניות בארץ ובחול, סמינרים וימי עיון.
לפרטים טלפון 02-566-7567. כתובתנו באינטרנט www.levadvarim.com. לב הדברים, סודם הגדול של הפרטים הקטנים. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק? חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. תשע חמישים אלף לנשום ברסלב.